טוב, חברים שלי היקרים, זה אנרגיות אחרות לגמרי. קודם כל התלהבתי מהטאונול 18 בצורה קיצונית, ועכשיו נדבר על התקיפה עם הגולם החדש. יש לו מלא חיים, נוסיף לו את הקוסם הסגול, נוסיף לו טרווארים מאחורה, שיש להם מרחק זריקה מטורף, וזהו, זה פשוט קל, 2 דקות אני מפרק אותם. יש לנו מבחינת שיקויים, 2 שיקויים החדשים של הטוטם, שזה בעצם מפיל פסל, וברדיוס מסוים מושך אליו את כל ההגנות. גם אם הם תוקפים מישהו אחר ומניחים אותו, לוקח אליו את ההגנות. לוורדן שמתי גם את השרביט החדש, זה שרביט, תשימו לב, הוא נותן לגיבורים יותר חיים, נותן להם DPS, מבחינת הצבא נותן להם מהירות, נותן להם שיורידו להם פחות דמג' וככה זה שומר עליהם יותר, סקיל נחמד. טוב, בוא נראה חברים, אני נמצא בליגה של אלקטרו 32, תקפתי היום 30 פעמים, כמו שאפשר לראות מושלם, 24 שלשות ו6 תקיפות מעל 90%. בוא נעבור קצת על התקיפות, נראה. אני אסביר ככה רק בקצרה פחות או יותר מה המטרה. המטרה בתקיפה הזאת לעשות פאנל, לעשות ניתוב כוחות פנימה על ידי ניקיון של צד ימין, ניקיון של צד שמאל, לא משנה מאיפה מתחילים, ואת כולם מכניסים מהאמצע. אז לצד ימין אני אנקה עם מה שנוח לי, אני אוהב לעשות את זה עם המלכה, צד שמאל אני אנקה עם סופר ברברים כדי לא לבזבז צבא, ואני אדחוף את כל הצבא מהאמצע, את הגולם החדש עם הרוטריידרס, עם האייס גולם, עם הטרווארים, וכמובן עם הקוסם הסגול. אז הנה התחלתי מלכה מצד שמאל, מלכה מצד ימין, ניקיון מצד שמאל, וכל הצבא נכנס באמצע. אפשר לראות ששמתי שיקוי שלדים אחד, שיקח את כל המטרה מההגנות, מההתקפות, וגם שמתי טוטם אחד, שגם ייתן להם להיכנס רגע בשקט. כל השאר נותר רק לתזמן חברים את השיקויים, את הוורדן, היל, הרויאל, תשימו לב גם, זרקתי אותו מאחורה עם חץ רחוק, ויש לי 3 אינביזיבל שאני יכול לעשות איתו ווק. לא חייב, תעשו את השיקולים שלכם. ויש לי גם שיקוי רווייב למקרה הצורך, שגם אני אוכל לבחור את מי להחיות. עוד פעם, יש פה הרבה הפעלה של שיקול דעת, מתי, איפה, כמה, למה, אבל ברגע שהם מבינים את הבסיס וקולטים את העניין ואת הניקיון, זהו, נגמר הסיפור, אתם משלשים הכל. הכל, פשוט ככה. ברור שיש פדיחות וגם השרביט שלי הוא עדיין לא מקס, הוא כולה רמה 17, ותמיד יש איפה להשתפר, ולפעמים מפספסים, שיקוי פה, שיקוי שם, טוטם לא טוב, שלדים לא טוב. זה הדבר היחיד שיגרום לכם ליפול. מעבר לזה, לא רואה סיבה ליפול. הנה עוד דוגמה, גם פה, אני אנקה צד אחד, אנקה צד שני, ואת כולם מהאמצע, אז מלכה מצד ימין, תתחיל את הניקיון שלה, ואת כולם אני אשלח מהאמצע, שמתי לפני שיקוי שלדים, כדי שיהיה לי רגע לנשום ולשים את הצבא באיזי כמו שצריך, לא להילחץ. אז אם יש מצב כזה שכל ההגנות הן קרובות, אפשר להתחיל רגע עם שיקויים, לנשום, להניח את כל הצבא, לא לעשות פדיחות, ואז להמשיך. אז תראו איזה ניקיון יפה מימין, תראו איזה ניקיון יפה משמאל. רויאל אני יכול להמשיך איתו ווק. שיקויים בחוכמה, וורדן בחוכמה. נגמר. פשוט וקל חברים, פשוט וקל, אין יותר קל מזה. בתים 18, תנו בראש, אם אהבתם נשמח ללייק, לשיתוף, ותרגישו חופשי לבקש כל דבר.